כולנו רוצים לחיות חיים של שליחות. אתם יודעים מה זה שליחות? כל החיים לעשות שליחותו של מקום. מי האיש שחי חיים של שליחות? נפתלי איילה שלוחה. הוא היה שליח של הקדוש ברוך הוא. השליחים של הקדוש ברוך הוא בשכונה, אנשי איילה שלוחה. שני צדיקים. הרב ליאור אבישר, הרב של בית הכנסת, אוהל שרה. יוחאי בוטח. אני בוטח בשניהם. אנשים נאמנים, אני איתם בלב ובנפש. תרמו לאיילה שלוחה, שלא יישאר אף איש רעב, אף ילד, אף ילדה. בשביל זה אנחנו צריכים עמותה שנותנת 100% חסד. כל שקל שלכם לא ילך למשכורות, ואפילו לא להוצאות פרסום. 100% לרעבים. אני מעיד נאמנה שהרב ליאור אבישר, יוחאי בוטח, הם האנשים האלה. הם קשורים עמוק עמוק לליבי, וכולנו יחד 100% חסד.